מה התכוונת? איזה בעיות? אני יודע עם הרשויות. מי זה? החתן של אנדו. מי? החתן של אנדו. החתן של אנדו, נו. אולי אנחנו נעשה... בסדר. אני אלך. כן, טוב. הגענו כבר לפרוץ המלחמה. מה אתה זוכר? כן. שהתגייסתי... זה היה מתי? ב-41, את התאריך אני חושב, להונגריה, לסולנוק. ב-41 ההונגרים נכנסו לא, ההונגרים שחררו, הגרמנים שחררו חצי חלק מטרנסילבניה. זה היה כמה שנים הם היו בפנים. ההונגרים? ההונגרים. בינתיים... ואיך היה היחס שלהם? איך הם התנהגו? הרגישו את הנוכחות שלהם? תראי, זה כפר, זה לא בעיר, ככה שאני לא כל כך הסתובבתי בעיר, שאני... חוץ מזה מה שאמרתי, שהלכתי שם ללמוד עברית, ועדיין היהודים היו... מי שהיה רופא שיניים ורופא, והביזנס הסכים עדיין הלך באותם השנים. הצרות להונגריה ממש התחיל ב-44, 19 למרץ, שהם נכנסו, הגרמנים נכנסו. הגרמנים נכנסו, ההונגרים היו כבר שם כמה שנים. אז זהו, אני שואלת על התקופה שההונגרים היו. אז היה כבר יצא חוק היהודי הראשון. כן. התחילו להגביל את היהודים בלימודים. קראו לזה נומרוס קלאוזוס, זאת אומרת באוניברסיטאות שהיו יכולים ללמוד 20%, זה נקרא נומרוס קלאוזוס. יותר מאוחר היה ראש ממשלה בהונגריה, היה אימרדי, שהוא הנהיג אז את הנומרוס נולוס, שום יהודי לא יכול ללמוד. אבל אחר כך הפילו אותו באיזושהי צורה שהתגלה ש7% דם יהודי זורם בעורקיו של... איתו, לכי תקחי את הדבר. אז הוא יותר ללכת, ראש ממשלה אימרדי קראו לזה. כן, ואחר כך התחלפו הממשלות, ראשי ממשלות. וזהו, עד היום הזה שאנחנו היינו יהודים צעירים, גייסו אותם. מתי גייסו אותך? ב-41? אני חושב שב-41 אם אני לא טועה. כן. ואז עוד שנה אחת נתנו לנו מדים של הצבא ההונגרי, רק היו צריכים לשים סרט צהוב על היד השמאלי. למה? כדי להראות שאתם יהודים. כן, ונשק לא נתנו לנו. כן. נתנו לנו עיתים וזהו, כאילו פלוגות עבודה. כשנגמר השנה אז כבר עשו דבר כזה שכל אחד היה צריך לדאוג לבוש שלו, אזרחי כמובן, וזה היה. כשנסעו הביתה, שוב אז צריכים להחליף את הבגדים. כן. שילמו כמובן מה ששילמו בשביל זה. אז מה עשיתם? היינו בכל מיני מקומות בהונגריה. למשל? לקחו אותנו לגבול, גם כן על הקרפטים עשינו שם, הוצאנו אבנים מהנחל והיו צריכים לשבת ולעשות חצץ. כן. ועבדנו בשדות תעופה להכין מריצות אדמה וכל מיני עבודות שונות. היו מקומות שהיו דורשים מהיהודים יותר, תלוי מהמפקדים. היו אפילו מפקד אחד גדול, שכחתי את שמו, לא אצלי, שהוא עשה ממש טובות ליהודים. אולי עושים להם חסידים את העולם, אני לא יודע בדיוק. אתה לא זוכר את שמו.
אני לא זוכר את שמו, כן. הוא לא היה לי קשר איתו ישיר, בשירות. אבל היה קצין גרוע, זה אחד שישבנו בגבול של בקרפטים בין הונגריה לפולין, שהוא מסתכל עם משקפת, אם עובדים היהודים או לא עובדים. זה עוד לא היה כל כך נורא, לחם נתנו ואוכל נתנו. ואיפה ישנתם? איפה ישנו היה לנו כאלה מקומות. צריפים? כן, לא עולים. שמש היה קר בחורף, אבל בחורף לא היינו כבר שם. כמה זמן כך הייתם? אני הייתי מגויס מאותו יום שהתגייסתי עד שהעבירו אותנו לאוסטריה למטה. זה היה, הרוסים התחילו להתקרב. מתי זה היה? זה היה כבר ב-44. זאת אומרת ש3 שנים היית בצבא? 3 שנים במחנות עבודה. זה היה מחנות עבודה, אבל עם מדים. לא, כבר בלי מדים. זה כבר בלי מדים. יצא חוק שלא נותנים בידי צבא הונגריים. בהתחלה שנה אחת כן נתנו, ואחר כך הם החליפו את זה. אז בואו נסכם, אז איפה היו מחנות העבודה? אתה זוכר את שמות המקומות? אני זוכר, חלק אני זוכר, היה בטרנסילבניה, במחוז סילאג' היינו במקום אחד. כן. שם עבדנו להכין שדה תעופה וכל מיני עבודות. כן. אחר כך רצו לשלוח אותנו עוד פעם מעיר סלוש, זה בקרפט הרוס, רצו לשלוח אותנו עוד פעם לחזית הרוסית. כן. אבל אז יצא איזשהו חוק למי שאח שלו לא חזר או נפטר, אז כבר לא לקחו אותי עוד הפעם. אז אני, הזהירו אותי ועוד כמה אנשים בחזרה לתוך הונגריה, ועם הזמן, כשהרוסים התחילו להתקרב, אז לקחו אותנו, אחרי שכל הונגריה עברתי כל יום 45 קילומטר, 45 קילומטר ברגל. עד שהגענו כבר היו כפרים שראינו שזה היה שייך ליהודים, שמות לפי זה, והיה סגור כבר, זה היה כבר, לקחו את יהדות הונגריה בסביבת מאי 44, מה שהרחוקים לקחו כבר בסוף מרץ. מי שהיה קרוב לגבול לקחו יותר מהר, ואחר כך הגרמנים עשו להם תוכנית להונגרים וגם הונגרים לבד. בכל אופן, אני הייתי במקום בהונגריה, פישפוקלודיין, שהיינו שם 10 יהודים, ואנחנו היינו צריכים לעשות בשביל הצבא ההונגרי אפסנאות, להחזיק את המחסנים של הבגדים ושל הכל. כן. יום בהיר אחד נתנו לנו לצאת הביתה. הייתי 80 קילומטר מהבית, המצב היה כבר רגיש מאוד, אז אבא שלי זכרנו לך, הוא נפטר עוד מוקדם, יותר מוקדם. ואמא הייתה? אמא הייתה, ועם האחים שחזרו משם באיזושהי צורה, ובכל אופן, אני יוצא לרחוב והיה לי חליפה, והיינו מאוד בידידות עם הפקידה של הדואר, ושלחתי, לא רציתי לסחוב איתי שום דבר, אולי יפו ממנו, שלחתי את החליפה, ועוד משהו, שלחתי אותו לפושפוקלודיין להונגריה בדואר, זה באמת הגיע וזה עזר לי הרבה, ופתאום אני תופס שוטר במקום, מה אתה עושה פה? מיד תסתלק מפה. אז בערב יצאנו תחנת רכבת, לעשות ברכבת בלילה, חסו ביקורת ברכבת, לא תפסו אותי, לא הרגישו בו, היו חבר'ה שבאמת נסעו הביתה ולא חזרו יותר. לא יותר, כנראה הלכו לאושוויץ על איזשהו מקום. אני חזרתי לאותו מקום, יצא עוד חוקים שאיפה שנמצאים צעירים יהודים כאלה, הם צריכים להיות כמו בגטו, היו 2 צריפים שהיו יהודים שם, ואז עשו מסביב מעצים ככה, הסגר כזה, סגור כזה, עבדנו בשדות עד שביום בהיר אחד האמריקאים או האנגלים
מאיטליה הפציצו אותנו והיינו בשדה אחד שזה היה מיועד משדה תעופה. האווירונים של ההונגרים, של הגרמנים היו כבר בשדות והם הרגיזו אותנו עם פגזים קטנטנים שזה מתפזר ככה לא פגז או פצצה במקום אחד. גדולה עם 3 מטר עומק וכל הדברים האלה, ממש פגזים קטנים. אז שמענו שהאווירונים שהיו בשדה, שכולם פגע בהם, אז זהו, והתחילו לשרוף וכל הדברים. ובאותו הזהו הסתירו, היו גם כמה מאות, 800 פרות לשדה. 700 מהם קיבלו... מתו. ואיש אבות היה חי, הפרות האלה חלק היו צריכים לקחת, לשים על משאיות ולהעביר אותם לעיר. זה היה בהונגריה, ולא ידעו בסרמין, היו צריכים לשים אותם על המכוניות ולקחת אותם לבית חרושת לנקניק. זה מה שאני זוכר. וקצת יותר מאוחר, אז התחילו לדבר כבר שהרוסים מתקרבים. מתי התחילו לדבר? זה בסביבת אוגוסט-ספטמבר, אני לא זוכר כבר בדיוק את החודש תאריך, אז היו צריכים להתחיל לזוז. אז לא עברנו דרך טיסות ונהר גדול בהונגריה, אלא היו צריכים לעשות סיבוב אחר, ומשם הלכנו כל יום 45 קילומטר עד שהגענו לבודה. זה חלק השני של פסט. בפסט לא הייתי, בבודה היינו, ואז כבר התחילו בפסט היהודים לסמן את הבתים, באיזה בית גרים יהודים, והכל זה כבר היה... מי סימן, הגרמנים? הגרמנים ביחד עם ההונגרים, שתפי פעולה היו. כן. כמובן שגוי אחד כתב לי שלקחו אותם, ריכזו את כמה יהודים שהיו אצלנו בכפר, העבירו אותם לזהו, לגילה. לאן? לגרוסוולדיין, לעיר הגדולה. כן. שגרו איזה 30,000 יהודים, או פחות קצת יותר, אני לא יודע. בכל אופן, וריכזו אותם שם בגטאות. כן, אתה אומר שגוי אחד כתב לך. קודם כל, איך הוא ידע איפה אתה? גוי אחד, אני נתתי לו את הכתובת שלי, של הכתובת צבאית כזה. כן. נתתי לו, הוא היה מסגר וזהו. ושלח לי מכתב שביום זה וזה העבירו אותם מהכפר לעיר. שם כמובן שריכזו אחר כך את כל היהודים בחצר של בית כנסת המרכז איפה שהיה. ככה אני גם קורא בספר הזה שיצא בארץ, גם בשפה הונגרית וגם בשפה עברית. על גרוסוולדיין. כן. אז שמה... לא מזמן נפטר היהודי הזה שהיה חבר קהילה, איך הוא השתכנע, אני לא יודע, היה כהתחלה גר בתל אביב, אחרי סוף ימיו, שנים האחרונות, הוא הגיע לבני ברק, גרוסמן עדן, היה יהודי בן 90 וכמה. הוא היחידי שנשאר מהקהילה ושכותב שם בספר, לפני 200 שנה לפני זה, כשנוסד הקהילה, היו הרבנים שם. אנחנו היינו מהעיר הזאת 6 קילומטר, 7 קילומטר.